האומנות שנוצרה ביישוב היהודי בארץ ישראל מתחילת המאה ה-20 ועד להקמתה של מדינת ישראל הוצבה בעיקר בהשראת החיפוש אחר זהויות קולקטיביות. דין נודד כדת וכדין. נתת? לא חשבנת. קדים ועל הידים המוצמדים והשקדים והגידים דים במדים במדים וכל הנגדים והמודים ומה עם הכבדים? ערבים פרח, ערבים בלונים, ערבייה עם חמור כחול, רוכל ערבי, יוסף שפרינצה, ערבים פרח, פרל כצנלסון, ערבים בלונים, גולדה מאיר, ערבייה עם חמור כחול, זלמה שזאב, רוכל ערבי, חיים נחמן ביאליק, ילד ערבי מתופף בטמבור, אחד העם, ערבי וחמור. ערבי, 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 שאול צ'רניחובסקי, פרל כצנלסון, מנחם מוסישקי, חיים נחמן ביאליק ומשה דיין. ערבי, ערבי, ערבי. ערבי ופרל כצנלסון. לא. ערבי ומנחם מוסישקי. לא. ערבייה וחנה רובינה. יס. יוסף שפרינצה, נח, עם הראש, עם חמור, עם בלונים, מתחת לעץ, ליד חמור, על שפת הים, Sinai